שחס מכפר יונה. אני במסגרת האתגר השנה היינו צריכים לחקור את נושא הלמידה העתידנית, ולאחר חקירה ממושכת קיבלנו את המוצר הבא, פירמידת לוח הכפל, כאשר הפירמידה היא לוח כפל מסוג חדש. עכשיו אני אסביר לכם קצת איך אני מוצא כפולות. אני אקח לדוגמה את התרגיל 8 כפול 2. אני לוקח את הקו שיוצא מ-8, מסמן לי אותו, את הקו שיוצא מ-2, מסמן לי אותו, עד שאני מגיע לנקודה משותפת, המשבצת שנראה לנקודה, בה תהיה התשובה. התשובה פה היא 16. עכשיו, למה הפירמידה שלנו עדיפה מלוח הכפל הרגיל? הפירמידה שלנו היא בחצי מגודלו של לוח הכפל. מה זאת אומרת? אין לה כפילות. בלוח הכפל הרגיל יש 7 כפול 3, 3 כפול 7. פה יש רק 3 כפול 7, בלי סיבוכים ובלי חזרות. עכשיו, כאשר ילד מקבל משהו הרבה יותר פשוט וצבעוני, הוא פחות מפחד ופחות נלחץ מאשר לוח גדול ומלא מספרים שחוזרים על עצמם, שהם אפורים ומשעמם, וזה בעצם אחד מהיתרונות הרבים של הפירמידה. בפירמידה ניתן לפתח את החשיבה של התלמיד בכך שהיא מציגה סדרתיות בין הכפולות. כלומר, כאשר אני אעשה הפרשים בין המספרים, נגיד 1 ו-4 יוצא לי 3, 4 ו-9 יוצא לי 5, 16 ו-9 יוצא לי 7, 25 ו-16 יוצא לי 9, וכן הלאה. בעזרת ההפרשים האלה אני יכול... הסדרתיות הזאת היא דבר מאוד מעניין בפירמידה, וזה יכול לפתח מאוד את חשיבותו של התלמיד. תודה רבה שצפיתם. קבוצת 165 בלו שרקס מכפר יונה. Come on baby and drop it, scrub the floor and just mop it, show these gangsters how you pop lock.